אנחנו סוחטים את המוח, מוצאים את כל המים, ממה יש בפנים, ממה הוא בנוי, מאיזה... איך? חלבונים שומנים, מה עוד? מים. כשמוציאים את המים, חלבונים שומנים? תאים. אני שמה לכם. אוקיי, כל הכבוד לכם. אז אנחנו פעם שעברה דיברנו על שומנים, היום נדבר על חלבונים. חלבונים, למה בעצם אנחנו צריכים את החלבונים? אז חלבונים זה חומרים, חומרי בנייה, זה כמו לבנים שבונים מהם את הבית. אז הם, אנחנו צריכים את החלבונים כדי לגדול, כדי להתפתח. יש עוד איזה תפקיד חשוב לחלבונים, זה שהם משפיעים על רווחה וההתנהגות שלנו. בזכות החלבונים אנחנו מרגישים שובע, אנחנו מרגישים שמחה אחרי שאנחנו אוכלים, אנחנו מרגישים ערנות כזאת שאנחנו אוכלים, כן? זה בזכות החלבונים קורה. חוץ מזה, בתוך החלבונים נמצאים חומצות אמינו שמכילות חומר גלם לנוירוטרנסמיטרים, תכף אני מסבירה לכם מה זה, שבעצם נוירוטרנסמיטרים האלה הם משפיעים על מצב הרוח, שינה, תשומת לב ומשקל. מה זה בעצם נוירוטרנסמיטר, אוקיי? אנחנו נראה את זה באופן פרקטי, דוד בוא בבקשה לכאן. אז תתארו לעצמכם, אתם, גם יוסי אמר את זה, גם חלקכם, שהמוח שלנו בנוי מהתאים. קוראים לתאים האלה נוירונים, נכון? תתארו לעצמכם, אני תא נוירון וגם דוד תא. אוקיי? לתאי נוירונים, לתאים האלה, יש שני סוגים של של הזנבות כאלה, אוקיי? יש זנבות קצרים כאלה, קוראים להם דנדריטים, ויש זנב ארוך, קוראים לו אקסון, אוקיי? אז הנה, דוד יציע לנו עכשיו דנדריטים, תעשה יד שלך ככה, אוקיי. אז אני צריכה להעביר, אני כתא צריכה להעביר לתא אחר במוח מידע. אז יש לי את הענף הארוך שלי, כן? אקסון. ואני צריכה להעביר לדוד שהוא תא גם מידע שיש אצלי. אני מעבירה דרך דנדרית. אני צריכה להיצמד עם האקסון לדנדרית ולהפריש, האקסון מפריש חומר מסוים, קוראים לחומר הזה נוירוטרנסמיטר, אוקיי? אז החומר הזה הוא מעביר מידע ממני לדוד. תודה דוד. אוקיי? אז זה דבר שמאוד חשוב. אז אחרת אין איך להעביר את המידע. זה לא כל כך קל לחלבונים, לחומצות אמינו, לחדור לתוך המוח. זה ממש צריך מלחמה מאוד גדולה, אבל בזכות האוכל המגוון שאנחנו אוכלים, הגוף שלנו מפריש כל מיני חומרים כאלה כמו נורדרנלין, דופמין, סרוטונין, זה דברים שהם משפיעים על המצב רוח, אני אמרתי, על הרווחה, על התחושה הזאת של שובע. וחוץ מזה, גם אוכל מגוון עוזר לאיזון של כל מיני המדיאטורים האלה, הנוירוטרנסמיטרים האלה, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, אחרת אנחנו לא מקבלים מידע. מאיפה אנחנו לוקחים את החלבונים? אנחנו כבר אמרנו פעם שעברה, אני עוד אמרתי, כמובן שחלבונים אפשר לקבל מכל מיני מעיינות, כן? אבל אנחנו מדברים על המעיינות כאן שהם באים רק מן הצומח, לכן חלבונים אפשר למצוא בהרבה דברים. לדוגמה, זה אפשר למצוא בירק, בירקות שהם בצבע ירוק, כמובן שזה קטניות, כמובן שזה אגוזים וגרעינים ודגנים. אז אפשר להגיד שכל הסוגי האוכל שאלוהים נתן לבני אדם לאכול בגן עדן, ואחר כך אחרי נפילה בחטא הוא נתן, הוסיף גם את הירקות, שם אנחנו יכולים למצוא חלבון בריא שהוא נחוץ לנו כדי להעביר מידע מתא לתא. אוקיי? אז שאלוהים יברך אותנו, שאנחנו נהיה בריאים ונקבל את המידע הנחוץ.